חכמים, ואנחנו נשתדל לענות עליהם ככה במאמר של חסיד קרב בפרופסט, למרות שאני בטוח שאנחנו לא נצליח לעבוד כולם, כי באמת הם פה דברים מאוד מגיפים, ותודה. אני רוצה להגיד שני דברים מאוד מגיפים. אחד, שמו פה את פגישות הכותל תחת זכוכית מגדלת, מה זה, מיקרוסקופ עצום. אבל אחד הדברים שאני כמובן נורא נורא השתדלנו לעשות בפרט הזה, נורא נורא קשה בספר, זה להסתכל על הטיעונים שעלו מהצד השמרני. וחלק מהטיעונים שעלו בצד השמרני, גילינו קצת להפתעתם, בייחוד דיבר אפלה. זה לא כל כך טיעונים הלכתיים, הרבה מהם היו טיעונים דיסקריפטיביים אמפיריים, והרבה מהם היו פשוט לא נכונים. וגידי אמר מקודם דבר מאוד מאוד חשוב, הוא אמר שזה היה לדעת שהוא דיבר נכונים בשקט. ומה שהוא אומר... מבחינת ממש כאילו הצגה של פייק? כן, זה פשוט דברים לא נכונים. ושגידי גם אמר את זה בשקט, על הלב שמור, הוא אמר, הטיעון הדתי השמרני בכותל הוא לא מבסס על כוח, יש טיעונים ממש. אבל חלק גדול מהטיעונים הם טיעונים לא נכונים. וזה צריך לשים לב לזה כשחושבים על ההסתר, זה דבר אחד. דבר שני, יש להפריד בין המודלים. אגב, הם משוקעים ומעוגנים בפרקטיקות, במקומות קדושים, אמיתיים בעולם. עבדנו נורא קשה לא להמציא מעולם, ללכת ממש מקומות. קראנו עשרות ומאות עמודים, וגם סוציולוגיה, גם היסטוריה, בשביל לבנות לנו את המודלים. המודלים כאלה הם כלים מאוד מאוד חזקים, ויש להבחין בינם, והטיעונים בעד ונגד המודלים, זה במשפטיזציה, לפי שני דברים שונים לגמרי, ואפשר לקבל אותה גם בתוך שיחה מושכלת על הנושא. תודה רבה.